אוקיי, אז עכשיו אני הולכת להסביר על הלוח המיוחד הזה בעצם, שאפשר לי, כאן קוראים לזה עלה והר, כמו שאתם רואים, ונושמים בעצם עם האצבע, עוברים על הקווים, בנקודה עוצרים, כאילו שהעלן הזה עוצר לראות את הנוף. את מה עוצרים? את האצבע ואת הנשום. אבל כשיורדים, אנחנו מוציאים את האוויר. אבל כשיורדים, אנחנו לוקחים אוויר. ואיך זה גרום לך להרגיש? זה יותר מרגיע. אפשר לעשות את זה מיוחד שאתה מרגיש קצת עצבני. ואני למשל מאוד נרגעתי שעשיתי את זה בפעם הראשונה. יופי, אז רוצה להדגים לנו? אחי, תשימי מדבקה, תסביגי להם מה זה אומר. המדבקה הזאת מסמנת בעצם שעשית ונתקעת. מהמם? תדביקי את המדבקה בעץ. 28. ביי ביי.